ושלום רב לכם. אם להאמין להדלפות, הרי שנשיא ארצות הברית, טראמפ, עשוי לממש מחר את הבטחת הבחירות שלו. הנשיא טראמפ אכן מעוטט שהוא באמת עומד לעשות היסטוריה. יש מישהו בפתח אומר לאבו מאזן, זה הזמן לאינטיפאדה. גם חמאס רוצה. תהליך השלום ימות, פתרון שתי המדינות תמות, אם וכאשר המהלך הזה יקרה. חברים, בניגוד לאולפנים אחרים, בהם ישבו אנשים עם הרשת רצינית, אתם מחייכים מדי, ולכן אני חושב שהגיע הזמן לחלק לכל אחד את הפרי האסור. זה יגרום לכם להסתכל באופן מדויק על העניין של טראמפ. אני מקווה שזה לא יגרום לי להיות מאושם בהטרדה מינית. מי שלא ראה... זה בסך הכל מלפפון חמוץ, כן? אז הנה, אתה רוצה? אז מי שלא ראה... יריב לא צריך. מי שלא ראה את חדשות 2 הערב, לא ראה בית אבלים מימיו. פשוט כך, הם ניסו למצוא בתוך הנאום שלו בנרות, זה הבנת הנקרא, אבל הם ניסו למצוא, לא, הוא התכוון לירושלים המערבית, לא חס ושלום, הוא לא התכוון לירושלים העתיקה, לא, זה לא בסדר, שהימין לא ישמח, מה זה קשור, כמו שדנה קודם אמרה. קודם כל, החמוצים האלה מוכרים לי, לדעתי זה החמוצים שאתם אכלתם, שאובמה היה נשיא ארצות הברית, אז אתם שמח יודעים, מזה? כל אחד וחמוציו, כן. ואם להסתכל ברצינות, צריך גם לזכור, טראמפ נתן עזוב, לא, עזוב טראמפ, עזוב את התיק, תסביר לי איך, איך הצי בדיוק, איך יכול להיות שכל התקשורת הישראלית, באמת, למעט כיסים בודדים בתקשורת הישראלית, כמעט כולם מבועלים, מודאגים. אולי זה נובע מזה שאתם לא מאמינים שוואלה, הנה, טראמפ ממש. אני חושב שתפקידה של התקשורת היא בין היתר גם לשאול שאלות ולשאול מה יוצא לנו מהנאום הזה. כמו בהתנתקות. אז אנחנו... לשאול כמו בהתנתקות. מה שאלו? כמו אוסלו. והשאלה למשל... הרבה שאלות באוסלו. תורמוס, שנחזור לאוסלו עכשיו. והשאלה היא בין היתר מה יקרה מחר בבוקר, האם יש סיכוי לתהליך שלום, האם יש סיכוי להסלמה, למה הממשל האמריקאי מייצר הערת אזהרה לאמריקאים לא להגיע לכאן. כנראה שהם בעצמם מבינים שמה שהם עושים מגביר פה את המתח. כדי להבין את השינוי שעבר על השמאל, צריך להשוות את אותה עיתונות, אותו עיתון, אותו כלי תקשורת של היום, לאותו כלי תקשורת, אני הולך 40 שנה אחורה וקראתי את זה היום הבוקר לזהבה גלאון. אני חוזר לעיתון הארץ של יום שחרור ירושלים 67. כותרת ראשית, כותרת המאמר, צהלי ורוני יושבת ציון. אין מילים לבטא את הרגשות המסירות את ליבנו בשעה זו. ירושלים שוב אינה מחולקת אלא מאוחדת, כן? שיהיה ברור שזה העניין. מרים לצהל אשר החזיר עטרה ליושנה, ירושלים כולה, אומר הארץ, כולה שלנו. עכשיו, זה אותה ירושלים עם אותו ארץ של היום ושל אז, מה קרה לכם אז? 40 שנה, קרה מה? מה קרה לכם? מה קרה? קרו 40 שנה. מה? מה קרה? מה שקרה זה שהאמנו באהבה חופשית, וזה היה 60's, והיינו אנשים אחרים לגמרי. מה קרה אבל ביחס לירושלים? וכרות הנתונים נשמעו כמו שיר הייקו חמוד של אהבה ופיס, והיום התקשורת היא אחרת. אני אגיד לך, למה? מה קרה לתקשורת הזו? מה קרה לה? התפקחנו ואנחנו מבינים שבלי שתהיה פשרה במזרח ירושלים, לא יהיה שלום עם הפלסטינים. ואנחנו מה לעשות? לא הבנת ב-67, אז שמחת שזה שלנו, עכשיו אתה עבד שזה שלנו. אני לא רוצה לחזור ל-67 בירושלים, אני רוצה שהעיר העתיקה תהיה חלק ממדינת ישראל, אבל העיר העתיקה היא גם חלק מהפתרון, והפתרון שלכם שהכל שלנו והפלסטינים בחוץ, זה ערובה למלחמה.